60 שניות על נוער גבעת אלה. בראשית שנת 1988 הגה חגי בנימיני את הקמת היישוב הקהילתי גבעת אלה בעזרת גרעין מתיישבים מכל קצוות חיפה ועמק יזרעאל. כבר בעשור הראשון להיווסדה חנכה גבעת אלה מוסדות ציבוריים רבים כגון צרכניה מגוונת, מזכירות הגונה, כן הנוער העובד שהתחלף בתנועת המושבים, אולם ספורט אטרקטיבי ומועדון נוער שוקק חיים. הנוער ביישוב קשוב וממושמע. רוב תחביביו עוסקים בקריאה, למידה וידיעת הארץ. ביישוב פועל חדר כושר המפגיש את הנוער לפעילות ספורטיבית ענפה, ואילו הנוער הצעיר עסוק בעיקר בפעילות אתגרית המשלבת תרגילים מיוחדים, ביצועים מרהיבים וקואורדינציה מפותחת. מי שאינו עוסק בספורט מבלה את רוב זמנו בפעילות מאומצת של עזרה לזולת. לעומת הנוער שמרבה להיפגש במסעדה היוקרתית של אל סולטן, השכבה הבוגרת מתראה בעיקר בסניף הקרוב לביתה. האוכלוסייה בגבעת אלה היא ממש כמו משפחה, המורכבת מזוג גבעות ועוד שכונה אחת קטנה. גבעת אלה חוגגת 20 להיווצרותה ו61 למדינתה.